מאז שהתחלתי לרקוד סלסה, השתנו לי החיים בכל כך הרבה מובנים ואספקטים, באמת, ממש ממש מקצה לקצה. אז דבר ראשון, זה היה הביטחון העצמי, שבאמת ככה, זה נתן לי המון המון ביטחון, וגם אפילו היציבה שלי השתנתה, הכל השתנה. דבר שני, זה באמת בכל היחס והקשר עם גברים, דייטים. בזכות זה הכרתי את בעלי והתחתנו והבאנו 2 ילדות מדהימות. ובכלל זה הכניס לי פשוט המון אור ושמחה וקצב והמון כיף ושחרור לחיים, ובאמת להתחבר ככה לצד הנשי והחושני שלי. אז זהו. אז זה באמת גרם לי להתאהב. אז אני מזמינה באמת את כולם לבוא ולהתאהב.